אנחנו התחלנו ללמוד דיבורים שהם מצווה, אבל כשהם לא נעשים כהלכה, אז זה מתהפך לעבירה. הדבר השני שהוא אומר כאן, המפסיק ממשנתו ואומר, מה נאה אילן זה? הרי זה מתחייב בנפשו, מחילים אותו גחלי רתמים. וכתב בספר חסידים, שהלומד ובאמצע לימודו מפסיק לדבר דברים בטלים, או מסתכל בנשים חס ושלום, נענש גם על הלימוד הוא נענש. וחבל על דמשתקחין שאינם נזרים בזה, ונמצא שורשים שתי גיהנום, רחמנא ליצלן. לכן צריך להיזהר הרבה. בפרט אם אמר הקודם הלימוד לשם איכות קודש הבריך ושנתה. שאם אינו נזהר, אז הוא נרגן מפריד אלוף, כאילו מפריד בין הבורא ובין הלימוד. ואם יצטרך לדבר, יסגור הספר כאילו סיים לימודו, אחר כך חוזר ללמוד מחדש. אולי בזה תהיה ערכה וניקה. אני רוצה להסביר את הדבר הזה. כשאדם עושה עבודה, כל עבודה שהיא, שאלה לא רק מה אתה עושה, שאלה איך אתה עושה את העבודה הזו. ואחד הדברים שבאים לידי ביטוי זה מה שהוא אומר כאן, הלומד מפסיק משנתו באמצע ועוסק בדברים אחרים. רק אני אתן משל, לפעמים אדם עושה עבודה מאוד אחראית, מאוד רצינית, ופתאום מפסיק באמצע. אני אתן משל תמיד לניתוח לב פתוח. תראו לכם שיש ניתוח לב פתוח או דברים מהסוג הזה, והרופא המנתח, פתאום שיחת טלפון. כן, כן. מתחיל לדבר עם מישהו מדבר שם מהצד השני, עם אשתו, משהו כזה, ומה עם מזג האוויר וכל זה. והמנתח שומע את, המנותח שומע את כל השיחה הזאת. איך הוא מרגיש? מה, דשארת לי לב פתוח, ואתה עכשיו מתעסק במזג האוויר. זה בסדר? זה בסדר? זה לא בסדר. אפילו סתם דוגמה קיצונית. אתה הולך לפקיד שצריך לשרת אותך. הוא שרת, זה אתם שזה מקבל מזכורת. אתה מדבר איתו, אומר, תמתין לי רגע, אני הולך לשתות כוס תה רגע, תמתין. אה? זה בסדר? זה לא בסדר, זה דברים פשוטים. קל וחומר, בן בנו של, בן בנו של קל וחומר, שאתה עוסק בתורה. תורה, מי שמבין מה זה תורה, זה, על זה קיים העולם. עולם ומלואו קיים, לא רק אתה. כל העולם, אתה עוסק בדבר הכי, הכי, הכי חשוב בעולם. לא ידעתי, אבל תדע. אז אם אתה מפסיק באמצע, זה כמו שאתה, איך אומרים בטלפון, ממתינה. אתה מדבר עם חבר, אומר, יש לי ממתינה, תמתין לי. יש לו ממתינה. איזה הרגשה הזאת. אני לא שווה, והשני הוא כן שווה. ככה גם בעיסוק בתורה. ברגע שאתה עוסק בתורה, תתרכז בתורה. ואל תתפזר. פתאום אתה עוסק בזה, עוסק בזה, עוסק בזה. לכן הוא מתחייב בנפשו. בגלל גודל העניין וחשיבות העניין של העיסוק בתורה. כאן, בסוף מעיר הערה שהשבוע מישהו, מלי, ביום ראשון, מישהו שאל אותי שאלה כזאת. לגבי אדם שלומד תורה, ופתאום הוא הולך לאיזשהו מקום. האם הוא צריך לסגור את הספר או את הגמרא, או יכול להשאיר את זה פתוח, ואחרי זה הוא יחזור וימשיך ללמוד בגמרא הפתוחה. הלכה היא לא זאת. הלכה היא כשאתה גומר ללמוד, מסעין סיבה אובייקטיבית שאתה צריך להפסיק, תסגור את הגמרא, תסגור אותה. ככה כתוב, זה מה שהוא אומר כאן. אם אתה צריך לצאת, לתוך כדי לימוד התורה, תסגור אותה ואחר כך תפתח אותה. למה? שאלתי פעם את הגמרא, היא נעלבת.
למה היא נעלבת? השארת אותי כאן לבד, זה כמו אישה. פתאום אתה משאיר את אשתך לבד, זה בסדר? מי כאן כבר התחתן? מיכאל, לא התחתנת? אתה יכול להשאיר את אשתך לבד? אסור. אישה זה יותר, התורה זה יותר מאישה. אז לכן, אם אתה עוזב, תבקש סליחה, סגור את הגמרא, תחזור, תפתח אותה. אז תשמח לקבל אותך.